כמו בן אדם. אורחים יקרים, להיות בצוות זה נראה מאוד פשוט מבחוץ, אבל מבפנים זה אחרת לגמרי. להיות בצוות זה לתפוס יציבות, לשמור על קואורדינציה, לעבוד בתיאום הידיים, הרגליים, העיניים, יאיר והחיוך. להיות בצוות זה להתאמן הרבה. אומנות האימונים, או במילה אחת, אמונה. אמונה שזה אפשרי, שאצליח, שמאמינים בי. להיות בצוות זה להקשיב, לשים לב, להתבונן, לשמור על ריכוז ולהמשיך בתנועה. להיות בצוות זה להיות בתיאום, לשמור על המטרה ולהתרכז, ולשים לב לימין ושמאל, למעלה ומטה, למשימה ולקהל. בואו נקבל את הרגיל הראשון, 5 גלים. תנו לו מחיאות כפיים על הגלים היפהפיים האלה. להיות בצוות זה להבין שיש משהו למעלה ממני שמוביל ומכוון את הכל, ויש את מה שקורה כאן למטה שזה באחריותי המלאה, וזה לא סותר. שימו לב איך זה עולה על המקל, כל המחיאות כפיים על זה. להיות בצוות, אורחים יקרים, זה לדעת מתי לעצור, לחשוב, לשתף אחרים, לדעת לבקש עזרה כשקשה, ולקבל חוות דעת מאחרים בחיוך ובאהבה. רק תסתובב אל הקהל שיכול לראות את הרגילים היפים. תנו לו מחיאות כפיים. זה לא לפחד לרדת ולא להתגאות לעלות, כי הכל מחובר והכל אחד. התרגיל הבא הוא לכבוד סבתא. תסתובב לקהל ובוא נראה להם. סבתא סורגת. מחיאות כפיים. להיות בצוות זה כמו בחיים. כל אחד יחיד ומיוחד, ולפעמים נראה כל אחד מושך לכיוון אחר, ושהדברים מסתבכים, ואז צריך להאמין שבקלות ישועת השם כהרף עין. אפשר לחזור לתנועה, לערכים, לצוות, לחזור הביתה ולחזור לעצמך. אנחנו רוצים לספור ביחד איתכם 13 הקפצות ועוד אחד לשנה הבאה. תסתובב אל הקהל, יאיר, תסתובב אל הקהל ובואו נספור ביחד איתו. 1, 2, 3, 4, 9, 10 ואחד לשנה הבאה. מחיאות כפיים. אורחים יקרים, להיות בצוות זה לשמור על קשר עין קבוע עם המטרה ועם השותפים, לדעת מה למעלה ממך, מאין באת ולאן אתה הולך. שימו לך את הרגיל הבא. מחיאות כפיים. להיות בצוות זה לדעת לעשות את החלק שלי, את ההתקדמות שלי, מה שאני צריך לעשות לבד, ולחזור לעבודת הצוות. שימו לב מה הוא הולך לעשות עכשיו. להיות בצוות זה גם להתמיד גם כשקשה, או כשלא הולך להאמין ולהמשיך. אז תנו לו זה גם מחיאות כפיים כי מגיע לו. להיות בצוות זה ממש אמא, כמו המשפחה. אבא ואמא כשמכוונים אותי ואני מנסה לתמרן החוצה, ללמוד, לשמור ולעשות, למצוא את הדרך שלי. תרגיל מאוד מאוד קשה, מאוד קשה ומאוד. להיות בצוות, אורחים יקרים, זה גם לדעת מתי לעצור. ולא רק לעצור, אלא גם לפרגן ולהגיד תודה. אז יאיר, בבקשה. תודה רבה
לספר לכם שבאתי לתמוך כשהיום בפתיחת בר מצווה.